כאילו בתנוחה טובה. כבר עושה את הסיבוב. תני לחץ. די, די. שלום לאושר. שלום. כולם זו אותה תגובה, זאת אומרת, כמה שהן רוצות הכל טבעי וזה, ברגע שאמרת שאני ילד בבית, את כל כך אמיצה, ואני כל הזמן מרגישה הפוך, כאילו ללכת לבית חולים, זה מאוד אמיץ, כי אני פשוט לא רוצה להיות שם, זה כל כך... Hello. We're doing it. בסדר, כן. יש כזה, אחרי שעובר ציר, אז יש כזה כמו היי. זה האנדורפינים. כל העניין זה ששביט לא מת על הרעיון של לידת בית. הוא חושב שלידת בית זה דבר נפלא, אבל לא לילד שלו. עכשיו, אני לא מפחדת מלידת בית. אני יודעת שלידת זה יהיה לי הדבר הכי טוב, כי עברתי לידות מדהימות. זה יכול להיות דבר נפלא. אבל אין שום סיבה שזה לא יהיה נפלא גם באיך שאת ילדת בלניאדו. מה היה לא נפלא בזה? זה יכול להיות עוד יותר טוב. זה יכול להיות עוד יותר לא להיות מחוברת לאינפוזיה, לא להיות מחוברת למוניטור כל הזמן. העניין של האינפוזיה זה מה שמפריע לך? זה חלק מהדברים שמפריעים בעיניי. זה הקטע של לעשות מה שאני רוצה, זה שלא שישכנעו אותי ללבוש חולצה. שגית היא בקטע הזה, היא בקטע הזה, זה בא מהחברות שלה שילדו בבית וזה כזה מין, כל אחד מושכת יותר ויותר לכיוון שלה, שלא, אני ילדתי ככה, והיא גם מאוד מתעניינת בכל מיני פורומים וזה, וכל הסיפורים הכאלה שילדו בזה, והיא נורא מקנה ונורא רוצה שגם כן תלד בבית. אז מבינה? זה לא שתהיה לי לידה מדהימה. בשביל ה-24 שעות שאת חושבת שיהיה לך מאוד מאוד כיפית, אבל אני מסכים איתך, את מוכנה לסכן את הילד שלך. אבל למה שתסכן אותו? כן תסכני אותו. את כן תסכני אותו. אם לא היה סיכון, שגית, אז גם המדינה הייתה תומכת בזה. לא נכון, אבל שביט בהולנד 60% מהלידות הן בבית. ובאנגליה 40% מהלידות הן בבית. בהולנד גם משהו חשיף. לפני הלידה השנייה נתקלתי כבר בדודה שלי ילדה בבית. לידה ראשונה, אבל זה נתקלתי בזה פעם ראשונה. אז עוד לא הייתי ממש סגורה על זה. הפעם אני ממש יודעת שזה בדיוק מה שמתאים לי. אני בטוח שזה מה שמתאים לך, שלא תביני, אני בטוח שזה מה שמתאים לך. אני גם יודעת שהכל יעבור בסדר. גם אני יודע שהכל יעבור בסדר, זה לא עניין. זה משהו, אני חושבת גם בזה שהוא לא, אני מרגישה מה קורה לי בגוף, הוא לא יכול להרגיש מה קורה לי בגוף. אני אומר, עכשיו הרבה יותר קשה לי גם להתמודד איתה, כי ההורמונים עושים לה, זה הרבה יותר רגשית ולא רציונלי, זה הרבה יותר קשה. בלידה, מה שנקרא ב-low risk, זה לא שיגעון ללדת בבית, בהחלט שלא. זה מאוד תורם, מאוד... הבית חולים לא צריך להיות במרחק גדול מדי. אני בטוח שהלידה בבית תהיה יותר טובה. אני בטוח, אני אפילו מוכן לקבל את זה כנקודת מוצא. אבל אני לא חושב שזה שווה את הסיכון, זה מה שנראה לי. בוא נגיד שהסיכון הרבה יותר קטן מהרבה סיכונים שאנחנו לוקחים שעוזבים את הבית כל בוקר. תאמין לי. בזה עזרת, בזה עזרת. אתה מבין? אתה אומר... בוודאי, אין כל ספק שאנחנו עושים דברים בלתי הגיוניים מהרגע הראשון שקמים בבוקר. לוקחים סיכונים מעל ומעבר למה שסביר. ואתה אומר בלידה, זה לא שונה. הרבה פחות. הרבה. אנחנו מחכים ללידה.
בפגרה עכשיו. אנחנו בפגרה, יצאנו לפגרה. אנחנו הולכים ללדת פה בבית. שכרנו את הבית במיוחד בשביל האירוע. ויש לי בריכה. אולי אני ילד במים. לא, אני לא פוחד. אני גם מרגיש שזה התפקיד שלי באיזשהו מקום. בכל הסיפור הזה, להיות ככה מאוד יציב, מאוד רגוע, לא לפחוד, לעשות את הכל בפשטות ובטבעיות. האמת שזה מין כזה, מה זה לידה טבעית, אבא טבעי, אמא טבעית, כל הזה. זה סתם. זה כאילו, זאת אומרת, מה זה ההפוך? זאת השאלה, מה זה הדבר האחר? כאילו, על זה אולי צריך לשאול שאלות, כאילו, על זה אין הרבה מה לספר, אני מרגיש. אבל... לא יודע, האמת שלא, כל אחד, כאילו, יש אנשים שזה כן טוב להם ללדת בבית חולים. זה חשוב שיש את הבחירה. אמרתי אתמול לדין, את יודעת, אני קצת מפחדת להיות בלידה שלך בגלל מה שאני עברתי. כל מה שזה צריך להיות, הדבר הכי טבעי בעולם, זה היה פשוט, בשבילי זה היה כמו אבל, כי אני הרגשתי שלא הייתי שם, לא הייתי בלידה עצמה, כאילו, לא הייתי שם, כאילו הנפש שלי התחבאה לה איפשהו, בגלל הטראומה של כל של כל המצב, כאילו, ואני יודעת שלא כולם בבית חולים עוברים בכזאת קיצוניות, אבל זאת הייתה החוויה שלי. הייתה לי חוויה מאוד מאוד קשה שם. אבל את יודעת שזה לא נדיר החוויה כזו. זאת אומרת, באות אליי הרבה נשים אחרי חוויות כאלה בלידה ראשונה. הקטע הקשה הוא שאת לא יודעת לפני זה. את לא יודעת, אני כל כך שמחה שעדינה, אולי גם כנראה בגלל שראתה מה שאני עברתי, רצתה לעשות משהו אחר. כשהייתי בהיריון בכלל לא חשבתי על זה שבעצם כמה טבעי זה לידה. איזה משונה זה בכלל שזה עבר להיות תהליך כמו מחלה או כמו תהליך רפואי. את יודעת, במושב הזה, זה מושב מרוקאי. רוב הנשים ילדו בבית המבוגרות. או שילדו לידות טבעיות גם בבתי חולים פה, אבל ממש הם עבדו קשה בשדות והגיעו רגע אחרון לבית חולים, ילדו והכל היה בסדר. אני רואה אצל הבנות שלהם, אצל הקלות שלהם. זה לא ככה. איך יכול להיות? פתאום, דור אחד, יש כזה הבדל, יש כל כך הרבה נשים שצריכות לעבור ניתוחים קיסריים, שצריכות לעבור ואקום, מלקחיים. איך זה יכול להיות? איך כולם עם תפרים? מה פה קורה?